אנחנו יודעים שלא מספיק לאדם להיות אינטליגנטי. כל האינטליגנציה הגבוהה והיצירתיות לא תעזור לנו אם הבריאות שלנו נמצאת במצב לא כל כך טוב. אם יש לנו איזושהי בעיה בריאותית, זה ישפיע על כל שמחת החיים שלנו, על כל הצורה שבה אנחנו פועלים ומתפקדים בחיים. כיצד המדיטציה הטרנסצנדנטלית יכולה לעזור לנו בתחום הזה? בואו קודם נחשוב מה הבסיס לבריאות טובה. יש ימים שאנחנו קמים בבוקר, ישנו טוב בלילה. אנחנו קמים בבוקר, פותחים את החלון, השמש זורחת, הציפרים מצייצות, אנחנו מרגישים פשוט נפלא. הולכים לעבודה, נהנים מהעבודה שלנו, מהחברים בעבודה, חוזרים הביתה, נהנים מחיי המשפחה שלנו, מהחברים, היום עובר ככה בכיף. יש ימים אחרים, שאולי לא ישנו טוב בלילה, או שישנו מאוחר מדי, אנחנו קמים בבוקר, עד שבכלל מצליחים להתעורר, אנחנו צריכים איזה שני ספלי קפה, לא שמים לב, לא לשמש שזורחת ולא לציפורים שמצייצות, הולכים לעבודה, כל 5 דקות מסתכלים על השעון לראות מתי כבר היום ייגמר, לא מחייכים לאף אחד, אף אחד לא מחייך אלינו, חוזרים הביתה, אין לנו סבלנות לאף אחד, נרדמים מול הטלוויזיה, והיום עובר בצבעים לא כל כך בהירים. מה אנחנו יכולים ללמוד מהחוויה הזאת שאני מניח שרובכם מכירים? שבעצם הבריאות שלנו ושמחת החיים שלנו והכיף שיש לנו בחיים תלוי במצב של מערכת העצבים שלנו. כשמערכת העצבים שלנו היא נוחה ורגועה, החיים נראים בצבעים הרבה יותר נעימים ממערכת עצבים שמלאה מתח ולחץ. ואנחנו כיום נמצאים בתקופה שהיא מאוד מתוחה ולחוצה. מספיק שנפתח את הטלוויזיה בערב ונראה מה קורה במדינה, מה קורה בפוליטיקה, מה קורה ברחובות, אנחנו חיים בחבית של מתחים ולחצים. וככל שהזמן עובר, המתחים והלחצים האלה משפיעים עלינו. רופאים מדברים על כך שכיום לפחות 80% מכל המחלות נובעות בגלל סיבות פסיכוסומטיות, סיבות שקשורות למתח ולחץ. ואתם יודעים, כל הנושא של אינסומיה, של הרדמות בלילה ולחץ דם גבוה וכמיגרנות ובעיות בלב וכולסטרול ומה לא, כל הדברים האלה קשורים להצטברות של מתח ולחץ במערכת העצבים. יש אפילו רופאים שטוענים ש100% מהמחלות נובעות בגלל סיבות פסיכוסומטיות. כיצד המדיטציה הטרנסצנדנטלית יכולה לעזור לנו כאן? אמרנו, מה אנחנו עושים בעצם בתרגול הזה? אנחנו לומדים כיצד לעדן את הפעילות המנטלית שלנו. כיצד להתנסות במחשבות יותר שקטות ויותר שקטות ויותר שקטות, עד שלפעמים אנחנו גם עוברים מעבר למחשבה, ולכן זה נקרא מדיטציה טרנסצנדנטלית. כעת, האדם הוא יחידה פסיכופיזיולוגית. זאת אומרת, הפעילות המנטלית שלנו מאוד קשורה לפעילות הפיזיולוגית. ואנחנו מכירים את העיקרון הזה בכלל מהחיים. כשאנחנו מרגישים נעים ברמה המנטלית, נאמר, אנחנו מדברים עם איזה חבר טוב ומרגישים טוב איתו, ההרגשה הפיזית גם היא נעימה ונינוחה. ולהפך, כעת, כשבמדיטציה טרנסצנדנטלית אנחנו מפחיתים את הפעילות המנטלית, מתנסים במחשבה יותר שקטה ויותר עדינה ויותר רגועה, באופן אוטומטי הגוף מקבל מנוחה מאוד מאוד עמוקה. והמנוחה העמוקה הזאת שהגוף מקבל מאפשרת לגוף לסלק מתחים ולחצים עמוקים שיושבים במערכת העצבים שלנו. מאפשרת לנו לסלק גם את העייפות היומיומית וגם את המתח והלחץ שאנחנו צוברים וסוחבים איתנו מחוויות שחווינו בעבר. בואו נראה גם על כך קצת מחקרים מדעיים. מנוחה אנחנו יכולים לבדוק בכל מיני פרמטרים. אבל אחד מהמדדים הקלאסיים לרמת מנוחה זה צריכת החמצן שלנו. ברגע שאנחנו יותר נינוחים, צריכת החמצן שלנו יורדת. מחקר מדעי הראה שחלה ירידה מאוד משמעותית בצריכת החמצן, כשבן אדם יושב ומתרגל את המדיטציה הטרנסצנדנטלית, והירידה הזאת קורית בצורה טבעית לחלוטין, מבלי שננסה ליצור אותה בצורה מלאכותית. מצאו גם שריכוז חומצה לקטטית בדם, חומצת חלב בדם, שזו חומצה שכשהיא נמצאת בריכוז גבוה, היא מצביעה על רמה של מתח ולחץ. מצאו שהחומצה לקטטית בדם יורדת בצורה משמעותית עקב תרגול המדיטציה הטרנסצנדנטלית. כלומר, הגוף כאן מקבל מנוחה מאוד מאוד עמוקה. המנוחה העמוקה הזאת מאפשרת לגוף לסלק מתח ולחץ שאנחנו עוברים ומסתובבים איתו במערכת העצבים שלנו, והוא יוצר צרות צורות בכל תחומי החיים. מחקר נוסף מראה הפחתה של מצבי חרדה. הרבה מאוד אנשים סובלים היום ממצבי חרדה. כאן אנחנו רואים מטה-אנליסיס, זאת אומרת ניתוח סטטיסטי של 146 מחקרים מדעיים שבדקו איך טכניקות שונות משפיעות על רמת החרדה. בדקו כאן כל מיני סוגים של טכניקות, טכניקות ריכוז וטכניקות של ביו-פידבק וכן הלאה, לעומת המדיטציה הטרנסצנדנטלית. ואתם רואים את ההבדל. בקו העליון אתם רואים הפחתה של חרדה עקב תרגול המדיטציה הטרנסצנדנטלית. התוצאות היו לאין ארוך יותר טובות מתרגול של טכניקות אחרות. שיפור ירידה בצריכת אלכוהול וסמים. אנחנו יודעים שכשאנשים נמצאים במתח ולחץ,
יש נטייה להשתמש באלכוהול, בסמים, בניקוטין, כל החומרים האלה שכולם מודעים לכך שהם מזיקים. מאוד קשה להפסיק את השימוש בחומרים האלה בצורה מלאכותית. עם המדיטציה הטרנסצנדנטלית, המחקר הראה שביחס לטיפול רגיל של ניסיון למנוע את השימוש באותם חומרים, תרגול המדיטציה הטרנסצנדנטלית יפחית אותם בצורה משמעותית. ירידה בלחץ דם גבוה, המחקר הבא, זה מחקר שנערך בארצות הברית, שמצאו בו שהמדיטציה הטרנסצנדנטלית מורידה את לחץ הדם הגבוה ביחס לטיפול תרופתי רגיל. מחקר מקביל נערך כאן בארץ, זו הייתה עבודת הדוקטורט של דוקטור מיכאל קופר באוניברסיטת תל אביב, והוא מצא שהמדיטציה הטרנסצנדנטלית מורידה את לחץ הדם הגבוה, ובנוסף לכך מנרמלת גם את רמת הכולסטרול בדם, שזה גם כן כשהכולסטרול בריכוז גבוה, זה יוצר בעיות מאוד רציניות בלב ובכלל בבריאות. מצאו שאצל אנשים שתרגלו מדיטציה טרנסצנדנטלית במשך תקופות יותר ארוכות, חלה ירידה של עד 50% בצורך בטיפולים רפואיים. הם פשוט ביקרו פחות אצל רופאים, כי המערכת שלהם הייתה הרבה יותר יציבה, הבריאות שלהם הייתה הרבה יותר טובה. והתוצאה הדי דרמטית הזאת גרמה לכך שחברות ביטוח גדולות בארצות הברית נתנו למבוטחים שלהם הנחה משמעותית בפרמיה כשהם למדו את טכניקת המדיטציה הטרנסצנדנטלית, כי פשוט זה היה כדאי להם, כי ראו שאותם אנשים משתמשים פחות בשירותים רפואיים. השפעה של המדיטציה הטרנסצנדנטלית על תהליך ההזדקנות. אנחנו יודעים שיש שני היבטים של גיל, גיל כרונולוגי וגיל ביולוגי. הגיל הביולוגי זה גיל שהוא תלוי במדדים סטטיסטיים. אנחנו יכולים לקבוע שקבוצת בני 40 לחץ הדם שלהם יהיה ברמה מסוימת, הראייה שלהם תהיה עם חדות מסוימת. כלומר, יש כאן ממוצע סטטיסטי לקבוצות גיל שונות. זה נקרא גיל ביולוגי. הגיל הכרונולוגי זה גיל שלא משתנה. משנה לשנה אנחנו נעשים יותר מבוגרים. עכשיו, בניגוד לגיל הכרונולוגי, הגיל הביולוגי הוא גמיש. כלומר, אדם יכול להיות בן 40, אבל על פי כל המאפיינים של לחץ דם, חדות חושים, תפוקת לב וכן הלאה, הוא יכול להיות גם בגיל 50. מצאו במחקרים מדעיים שיש תהליך של היפוך בגיל הביולוגי. מתרגלים חדשים שתרגלו מדיטציה טרנסצנדנטלית הראו שוני של עד 5 שנים, שהם היו צעירים יותר במאפיינים השונים של לחץ דם, חדות חושים וכן הלאה. אלה שתרגלו מדיטציה טרנסצנדנטלית יותר זמן, ההיפוך בגיל הביולוגי היה עד כדי 12 שנה, שהם היו צעירים יותר. זה דבר מאוד משמעותי. אנחנו יכולים לראות מהמחקר הזה שהמדיטציה טרנסצנדנטלית איננה רק כלי שמאפשר לנו לסלק מתח, לסלק לחץ. זוהי בעצם טכניקה שמאפשרת לנו למצות את מלוא הפוטנציאל שלנו, כן? לפתח את כל היכולות הפנימיות שלנו, להפוך את תהליך ההזדקנות. במחקר הבא אנחנו רואים את המדדים השונים שבדקו אותם מבחינה של השפעה של המדיטציה הטרנסצנדנטלית על היפוך ההזדקנות. בדרך כלל עם הגיל לחץ הדם עולה. עם המדיטציה הטרנסצנדנטלית מצאו שהוא יורד. יעילות הלב וכלי הדם בדרך כלל יורדת עם הגיל. עם המדיטציה הטרנסצנדנטלית נמצא שהיא עולה. יכולת השמיעה עם הגיל יורדת, עם המדיטציה הטרנסצנדנטלית נמצא שהיא עולה. הכולסטרול בדם בדרך כלל עולה עם הגיל, עם המדיטציה הטרנסצנדנטלית נמצא שהוא יורד. זמן התגובה בדרך כלל נהיה יותר איטי, עם המדיטציה הטרנסצנדנטלית נהיה יותר מהיר, וכן הלאה וכן הלאה, השפעות על כל תחומי הבריאות. כלומר, המדיטציה הטרנסצנדנטלית יוצרת מצב של בריאות אידיאלית. כל המחקרים האלה גרמו למנכ״ל משרד הבריאות ב-1980, פרופסור ברוך מודן, למנות ועדה של רופאים כדי לבדוק את הנושא הזה של המדיטציה הטרנסצנדנטלית. הוועדה הזאת ישבה והסתכלה ובחנה את המחקרים המדעיים, והיא הגיעה למסקנות שהטכניקה הזאת יכולה לעזור לרפואה הקונבנציונלית בפתרון בעיות שקשורות לחרדות, מתחים ומצבי לחץ. ב-1983 מנכ״ל משרד הבריאות מינה שוב ועדה לבדוק את הנושא הזה, והם הגיעו לתוצאות דומות של הוועדה הראשונה. כלומר, יש לנו פה בעצם שיטה שמאפשרת לנו גם למצות את מלוא הפוטנציאל המנטלי שלנו, גם לשפר את הבריאות, לסלק מתחים, לסלק לחצים ממערכת העצבים שלנו. עכשיו, ברגע שאדם יותר חופשי ממתח ולחץ, ברגע שאדם הוא מתחבר יותר לאינטליגנציה הפנימית שלו, לאנרגיה הפנימית שלו, כמובן שזה ישפיע על מערכות היחסים שלנו.